כי ביום הזה אכפר עליכם, לתאר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תתארו. יום הכיפורים זה יום של סליחה וכפרה. יום כיפור זה מלשון כפרה. בורא עולם מחל ביום הזה לעם ישראל על חטא העגל. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, סלחתי כדבריך, באיזה יום? יום הכיפורים. יום הכיפורים אנחנו כמלאכים. עם ישראל, איזה יופי, איזה תפילות, איזה אחדות. כולנו צועקים, כולנו שרים, אבינו מלכנו. רחם עלינו, כי אין בנו מעשים, עשה עימנו צדקה וחסד. אנחנו כל הזמן מתפללים, אם זה בראש השנה, אם זה ביום הכיפורים. למה? כי עם ישראל זה עם אחד. עם ישראל, הלב שלנו אל בורא עולם. אנחנו אומרים, אבא, אנחנו איתך. תראו את הרחובות ביום כיפור. הכל, אין רכב בכביש, כולם בבתי כנסת. כולם ביראה, גם אותו אחד רחוק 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 יש לו איזה ירה, קורה לו משהו ביום כיפור. כי זה יום החתימה, מי לחיים, מי למוות. איזה מדינה לחרב, איזה לרעב, איזה לשובע, איזה כלכלה, הצלחה, מלחמה, לא מלחמה, חיים, זה הכל נגזר, מתי? ב-24 שעות האלה של יום הכיפורים, יום שכולנו צמים, יום שצריך, אסור לשים לנעילת הסנדל. שמים, אסור לשים ככה נעליים מאור, אנחנו נזהרים מרחיצה, נזהרים ביום הכיפורים, לא אוכלים, לא שותים, נזהרים מכל מיני דברים, של... למה? כי אנחנו כמו מלאכים, אנחנו כל ה-24 שעות נמצאים בהיכל של המלך, אנחנו מחוברים לברור, אנחנו אומרים סליחה אבא, כי ביום הזה יכפר עליכם, אנחנו מבקשים סליחה. אבינו מלכנו. חוננו ועננו, אבינו מלכנו, חוננו עננו, כי הן בנו מעשים. כולם ביחד. עשה עמנו צדקה וחסד, עשה עמנו צדקה וחסד והושיענו. מה אנחנו אומרים? ביום כיפור אנחנו באים, כדלים וקרשים דפקנו דלתיך. בעולם אין לנו מעשים, אין לנו כלום, אנחנו סומכים עליך שתוציא את המשפט קדוש, תוציא את עם ישראל, שיהיה שלום בעם ישראל. תשמור את חיילי צבא ההגנה לישראל, את כוחות הביטחון, את תלמידי הישיבות, את האברכים, את המוכרים בחנות, את בעלי העסקים, את כל עם ישראל. למה? כי אנחנו סומכים אליך. אליך עינינו נשואות, כי תוציא את משפטנו קדוש. וברוא העולם אומר, בנאי אביבי, בנאי אביבי. אני ודאי רוצה להוציא אתכם קדוש, עדיין רוצה שתהיה לכם משפט טוב, ודאי שיהיה לכם שנה נפלאה. אני דבר אחד מבקש מכם. אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, זה מובא בתנא דו אליהו, בנאי אביבי. מה אני מבקש מכם? כלום החסרתי מכם, משהו? אלא מה אני מבקש מכם? שתהיו אוהבים זה את זה ומכבדים זה את זה. זה מה שאני רוצה, שתהיו מאוחדים, שתהיו אוהבים אחד את השני. זה מה שאני מבקש, בנאי חביביי. כלום, החסרתי מכם משהו? מה אני מבקש מכם? שתהיו אוהבים זה את זה ומכבדים זה את זה. עם כיפה, בלי כיפה. כיפה סרוגה, כיפה שחורה. עם כובע, בלי כובע. אנחנו הבנים. והבנות של בורא עולם. בנים אתם להשם אלוקיכם. בורא עולם, רוצה אותנו מאוחדים. לא לדבר על אף אחד. לא לדבר על אף אחד. ליצור את הפה. לשון הרע מקלקלת. לשון הרע מפרידה. אנחנו איננו אליך נשואות. כל עם ישראל, מה זה לולב, לא לב, כולנו מכוונים אל אבא שבשמיים. אבא אחד. אבא, מה אתה רוצה אנחנו עושים? רוצים <אז> שאנחנו מאוחדים? אני עושה עכשיו שלום עם השכנה. אני עכשיו לא מבקש את סליחה. גם אם היא פגעה בי, גם אם היא לא הייתה בסדר, אני אגיד לה, אני לא הייתי בסדר. תאמיני לי, תגיד לך שגם היא לא הייתה בסדר. אבל אם תגיד שהיא לא הייתה בסדר, היא שאת לא בסדר. אני רוצה איתך שלום. אני רוצה שיהיה לנו חיים טובים. אנחנו הבנים של הקדוש ברוך הוא. חז"ל אומרים, עבירות של בן אדם לחברו, אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. אם יש לך סכסוך אחי עם מישהו, ואתם לא מדברים, אתה אומר בעולם, תסלח לי על העוונות, בעולם אומר למה שאני אסלח לך? למה אתה לא סולח לחבר שלך? החבר שלך זה הבן שלי, אתה יודע? אתה יודע, במקרה, גם אשתך זה הבת שלי. אתה מקפיד עליה? אני מקפיד עליך. כל מי שכל דקפיד, קפדין ענבה. מי שמקפיד, מקפידים עליו. מי שרוצה להינצל ביום הכיפורים לחיים טובים, מי שימחל וינקה את הלב שלו, יגיד, אני אוהב את כולם, מוחה לכולם, אוהב את כולם, אוהב את כולם, הכל בסדר. את לא מדברת עם אמותך? למה? למה? תקשרי אליי, תבקשי סליחה. גם אם לא בסדר, תראי את הטוב. הכלה שלך, היא גרה אצלכם בבית? נתת לה אפילו יחידת דיור? את עושה דברים שלא מצא חן בעיניה. אז מה את אומרת לעצמך, רגע, היא גרה אצלי, גם תגיד לי איך להתנהג? את צודקת, אבל לא חכמה. כי אם את תמשיכי להתנהג מול הכלה שלך, כמו שאת רואה את זה, כמו שאת חושבת. עכשיו, הכלה הזו, היא תריב עם הבן שלך. אז יהיה ביניהם סכסוך. מה אכפת לך? תשמעי מה שהיא מבקשת. אבל זה לא אמור להיות ככה, את צודקת. אבל אנחנו רוצים שלום. בשביל שלום צריך לדעת לוותר. גם שאין בזה היגיון, היא חיה אצלי, והיא גם תגיד לי איך להתנהג? מה לעשות? מה אכפת לך אם זה דבר כזה קטן? מה היא אומרת לך? תשים את הדברים פה, או לעשות את זה פה? אז מה, אז אני אשים את זה כאן. אז אני לא אעשה את זה, אז אני לא אעשה את זה. אז מה, מה הבעיה? אבל יהיה שלום ביניהם. אה, בעולם אומר, אה, את מתחשבת בה? את מוותרת, למרות שלעיקרון מצד האמת, מה זאת אומרת? היא באה אליי, היא צריכה לכבד אותי, נכון. אבל את רוצה להיות צודקת או חכמה? אם תמשיכי ככה, את יודעת מה תעשי? את צודקת. היא תיפגע ממך, היא תכעס עלייך, את תכעסי עליה, וזה יגרום לסכסוך בינה לבין הבן שלך. ובסוף יהיה להם גם גירושים, כי את צודקת. אז מה עדיף, להיות צודקת או חכמה? אז את רוצה להיות חכמה? את רוצה שהקדוש ברוך הוא ימחה לך ביום הדין, בראש השלב? הרי ביום הכיפורים, בורא עולם בודק אות אבל תראי, מצד הדין את לא צריכה לוותר לה, אבל את עושה לפנים משורת הדין. את מוותרת, את מעלים עין, את מדברת עליה רק טוב. מה בורא עולם אומר? אני מעלים עין, אני מעלים את הדברים, אני מעביר. למה? כי את מעבירה. אם את מקפידה, אני מקפיד. למה? ההנהגה של השם, השם צילחה על יד ימיניך. מי שמקפיד, מקפידים עליו, אבל מי שמעביר, מעבירים לו. לא. מה העצה להינצל ביום כיפור? העצה היא להיות בשלום עם כולם. להיות בשלום, אין כלי מחזיק ברכה אלא השלום. יש סכסוך עם מישהו, תקשר, תקשר. פגעת במישהו, תקשר אליו. הוא פגע בך, גם תקשר אליו, תעשה שלום. תהיה איש של שלום, אני אישה של שלום, אני איש של שלום. אני לא מחפש תככים, לא רוצה מחלוקות, לא רוצה מריבות. מי שיקפיד, יקפידו עליו בשמיים. מי שתדמין, ידון לכף זכות, ידונו גם אותו. אבל יש אנשים, הם חייבים, חייבים להראות שהם צודקים ושהם הנפגעים, אבל בסופו של דבר זה האחים שלך, תקשר אליהם, תעשה שלום עם זה האחים שלך. מה אתה רב עם אח שלך? אבא שלך השאיר ירושה, עכשיו בשמיים דנים אותו, למה אתם גם מסוכסכים? אז מה שווה הכסף? תעשו שלום, תהיו באחדות. זה מה שהשם רוצה, מה הוא ביקש? יום כיפור, בן אדם לחברו לעשות שלום. תעשו שלום, אני אעשה איתכם שלום, עושה שלום במרומיו. הוא ברחמיו יעשה שלום עליכם ועל כל עמו ישראל, ואם הוא אמן. אבל מה, אם אנחנו נקפיד, בעולם גם יקפיד עלינו את יום, יום המשפט, בעולם חותם. ביום ראש השנה יכתבון, יום הכיפורים יחת אמון. בעולם חותם אותנו לחיים טובים. בזכות מה? שאנחנו מעבירים. אמר רבא, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. נושא עוון ועובר על פשע. למי הקדוש ברוך הוא מוחל? מי שנושא את העוון ועובר, מעביר את העוון, ובעולם מעביר לו. אבל מי שיקפיד ויהיה קשה, ויגיד, אני לא מדבר עם אחי, אני מדבר עם כל העולם, אחי אני לא מדבר בעולם, הוא אומר, גם אני, גם אני לא מדבר איתך. למה? למה, למה אתה לא מדבר עם אחיך? אם הוא, לא, אם הוא לא אח שלך, אני לא אבא שלך. זה נעים? לא. אבל אם כולם... אתה לא חייב להיות החבר הכי טוב שלו. לא להיות קיצוני, יש כאלה. או שהוא הכי... אח, כל היום, הכי, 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 או שהוא שם עליו איקס. למה? יש גם באמצע. לא חייב לבוא ולהצהיר. תשמע, אני לא מדבר... איתו, למה? תתקשר אליו. תגיד לו, לא חג שמח, אחי. מה שלומך? אם צריך משהו, אני איתך. אתה לא חייב לתת לו עכשיו את כל המיליונים שאין לך או יש לך. אבל תהיה אנושי, תהיה בן אדם. לעולם יהיה האדם, ירא שמיים, קודם תהיה בן אדם. זה, זה הבסיס ליראת שמיים. האהבה והאחדות. הקדוש ברוך הוא כל כך שמח שאנחנו מאוחדים. לא משנה אשכנזי, ספרדי, אה, מה זה משנה, אנחנו הבנים של בורא עולם, זה הכל צבע, הכל צבעים, אבל באמת אנחנו נשמות קדושות וטהורות. אנחנו נשמות קדושות, הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נעמוד בתפילה ביום כיפור. כל עם ישראל ביחד, כל הגויים בורא עולם. כבר יסכסך ביניהם, מועך אותם ככה בשניות. טיק, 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 הם לא יהיו קיימים. אבל אם אנחנו נהיה מפורדים, הם באים בשביל שאנחנו נתאחד, ואנחנו צריכים את איראן בשביל להתאחד. צריכים שיקרה דברים נהיה מאוחדים, עכשיו אנחנו מאוחדים. עכשיו חוזרים בתשובה, כן, אנחנו בעולם היינו במחלוקת, עכשיו חוזרים בתשובה, עושים אחדות. זה נקרא לחזור בתשובה. זה לא רק אם אני שם כיפה אני חוזר בתשובה, או אם אני שם ג'קט. תשובה זה מעשים, ת תשובה עכשיו, אתה לפני כיפור, איך תכנס לכיפור ופגעת באשתך? תפייס אותה. גם אם היא פגעה בך, תפייס אותה. אז מה, מה זה גאווה? ענווה. תעביר, ברור העולם גם יעביר לך, אחי היקר. ותקבל עצמך, תפסיק לצעוק בבית. אתה כל הזמן צועק, אתה לא סומס שאתה צועק? אתה משפיל את אשתך, אחר כך אתה אומר, למה היא לא רוצה? למה היא... בטח שהיא לא רוצה, איך היא יכולה לרצות? תפייס אותה. תפייס אותה. נותן לה מתנות. תגיד לאשתי, אני לא בסדר. בלי להגיד, אבל, אני לא בסדר. גם הפוך, היא באה לי, אני מבקשת סליחה, אני לא בסדר. אני לא מספיק אומרת לך תודה רבה על כל מה שאתה עושה, ואתה עושה המון. אתה עושה המון, גם אם לא, לא משנה, תהי חכמה. עוד פעם את רוצה להיות צודקת? תהי חכמה. אל תהיה צודק, תהיה חכם. גם בבית, בחיים. אי אפשר לשכול את שלום בלי ויתור. אין, חייב ללמוד לוותר, להיות חכמים. חוכמת נשים בנתה ביתה. אישה חכמה בונה את הבית, ואיוולת בעדה תיארסנה. רוצה להיות צודקת. לא, אני אעמיד אותה. לא צריך את זה. לא צריך את זה. תוותרי, תרוויחי. תרוויחי. במקום להתעסק איתה, תעסקי עם בעלך. לכי תכין לבעלך אוכל טעים עכשיו. לא. למה היא אומרת לבן שלי ככה? מה אכפת לך מזה? תפסיקי להתערב. אני יועץ נישואים, אני רואה כמה זוגות באים אליי, אומרים לי כמה יש להם בעיות עם החם או עם החמה. היא מתערבת לי, הוא לא מתערב לי. הוא זה. כמו ילדים קטנים. די. גמת קלה יקרה, תעריכי את מה שעושים בשבילך, תעלי מעין. אל תנסי לחנך את המבוגרים. הצעירה. תראי את הטוב, תסתדרי עם בעלך, ברוך הוא, ברוך שמו, אמרה, נו, אז מה? היא דואגת לבן שלו, היא לא מבינה, היא לא תמיד אדרחה תמיד, מה, מה, מה זה נקרא להתערב, מה לא להתערב. ואתה הולך לזה, אימא שלך אמרה לי, לא אמרה לי, תעזבי אותו, גם ככה קשה לו לא, עם עצמו. אתה בסדר, עכשיו גם עם אמא שלו. במקום זה תגיד לו, בעיה, אני הייתי שמחה שייתן לי חמש מחמאות ביום. תראי, איך אומרים, דברי איתו, לפחות לשכל שלו, למקום שהוא נמצא בו. אבל די להאשים, די לריב די אתם יודעים, היה איזה אחד נכנס לתוך שטח, שטח של שדה, ראה מנגו, מה זה אוהב? אוהב את המנגו פרי חבל על הזמן. לקח, נכנס בשדה, שם התחיל לאכול שם, מסביב מעקה כזה גדול, התחיל לאכול מנגו, יוצא לאיזה בן אדם מהבית, אומר לו, מה אתה עושה? אמר לו, אני אוהב מנגו. אוהב מנגו, אבל זה המנגו אצלי בשדה, מה זה אתה אוהב מנגו? אומר לו, אתה אכלת עכשיו, זה גזל מה שאתה עושה, אתה נכנסת לתוך הגינה שלי ואתה אוכל את המנגו. אתה מבין שזה גזל? הוא אומר לו, תשמע, אני מבקש ממך מחילה. לא לא ידעתי אם הוא מבקש, סליחה, תסלח לי. הוא אומר לו, אני מוכן למחול לך בתנאי. הוא אומר לו, מה? הוא אומר לו, תתחתן עם אחותי שהיא עיוורת. הוא אומר לו, תתחתן עם אחותך שהיא עיוורת? מה, אתה רציני? הוא אומר לו, כן, אם לא, אני לא מוכל לך. הוא אומר, אתה יודע מה, בסדר, אני אתחתן עם אחותך שהיא עיוורת. הוא אומר לו, תשמע, אבל זה לא מספיק. הוא אומר לו, מה? מי ששותף איתי בקרקע של המנגו פה, העץ הזה, זה גם אחי. לך תבקש גם ממנו מח אומר אותו, איפה הוא גר? אומר לו, הנה, פה הולך אליו. אומר לו, שמע, אני אכלתי מהמנגו אצלכם שבגינה, והבנתי שאתה שותף. אז אם אתה יכול למחול לי, אומר לו, שמע, אני מוכן למחול לך בתנאי אחד. אומר לו, מה התנאי? אומר לו, תשמע, תתחתן עם אחותי שהיא לא שומעת. הוא אומר, מה? גם עיוורת, גם לא שומעת? אומר לו, מה, אתה רציני? אומר לו, כן, אתה רוצה? אם לא, לא, לא מוכר לך. אומר לו, אתה יודע מה בסדר, אני אתחתן איתה. אומר לו, תשמע, זה לא מספיק. אומר מבקש ממנו מחילה. הוא אומר בסדר, איפה הוא גר? הוא אומר, מהצד השני, הוא הלך אליו. הוא אומר לו, תשמע, אני מבקש מחילה, אתה שותף במנגו, ואני אכלתי אצלכם, אז אתה יכול, אבל תשמע, בלי תנאים, בלי, אל תגיד עכשיו תנאים, אחותי. הוא אומר לו, מה אתה רוצה? הוא אומר, אני רוצה לי מחילה, אני אכלתי את המנגו שלכם, אתה שותף שם. הוא אומר לו, אני מוכן, אבל בתנאי. הוא אומר לו, מה עכשיו התנאי? אומר לו, תתחתן עם אחותי שהיא לא מדברת. אומר לו, לא מדברת? מה זה שווה זוגיות בלי איך אני אחיה איתה אם היא לא מדברת? הוא אומר לו, אם לא, אני לא מוכר לך. הוא אומר, אתה יודע מה? בסדר, אני מתחתן איתה, בסדר. מגיעים לחופה, יום של החופה, הוא מגיע, החתן, לקראת הכלה, עכשיו היא באה עם ההינומה, וזה הוא בא ומסיר לה את ההינומה, הוא מתרגש ככה, מסתכל עליי, מסתכלת עליו, ואני שואל אותו, איך קוראים לך? הוא אומר לה, חיים. הוא אומר לו, חיים, איזה שם יפה יש לך? הוא אומר לעצמו, תראה מה זה. היא גם מדברת וגם שומעת. ואז היא מסתכלת עליו, בוא רגע, תתקרב אליי. ואז הוא מתקרב אליי, הוא אומר לו, תגידי, מה זה הנקודת חן שיש לך פה? איזה נקודה יפה? כאילו, אתה נולדת עם זה? ואז הוא, הוא אומר לה, כן, נולדתי עם זה. הוא אומר, מה זה נקודה יפה? הוא לא מאמין, הוא אומר, תראה, היא גם מדברת, שואלת אותי איך קוראים לי, אני אומר לה, חיים? היא אומרת לי, איזה שם יפה, היא גם שומעת, והיא גם אומרת לי, איזה נקודת חן? אז היא גם רואה, אז מה הם אומרים לי? היא לא מדברת, לא שומעת, לא רואה, מה זה זה? הלך לאחים, אומר, איך אמרתם שהיא לא רואה, לא שומעת, לא מדברת? היא, היא לא רואה, היא רואה רק מה שצריך לראות. היא לא מדברת, היא מדברת רק מה שצריך לדבר. והיא גם לא שומעת, היא שומעת רק מה שצריך לשמוע. חוץ מזה, שום דבר. זה אישה גדולה, זה בעל גדול. צריך לדעת, לפעמים לא לראות, לא לשמוע, לראות את הטוב, לבקש סליחה, להתפייס אחד עם השני. להגיע לאחדות, ליום הכיפורים, עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. קל וחומר שאנחנו הבנים של הקדוש הקב"ה שרוצה אותנו מאוחדים, שעולם התורה הולך וגודל, עולם התורה הולך ומשגשג, כמה שיש יותר תורה בעם ישראל. כמה שיש יותר אחדות בעם ישראל, כמה שיש יותר מצוות בעם ישראל, כמה ששומעים לכל החכמים, ועשית ככל אשר ראו לך בעם ישראל, ככה רואים ישועות. אנחנו בעם ישראל, השנה הזאת הולכת להיות לנו ישעה של, שנה של גאולה, שנה של בית מקדש, שיהיה אכפת לנו מכבוד שמיים. מה השם יתברך רוצה מאיתנו? אם נעשה מה שהשם רוצה, ומה שטוב לכבוד השם יתברך, וכבוד השם יהיה חשוב לנו, ודאי יהיה לנו שנה טובה ומתוקה, שנת ישועות לנו ולכל עם ישראל. ביום הכיפורים הקרוב, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יגזור על עם ישראל, וככה ייחתם שנה של גאולה. אליהו הנביא יבוא ויבשר לנו על הגאולה, ונזכה לבין, לבית המקדש השלישי במהרה בימינו ברחמים מרובים, כן יהי רצון ונאמר אמן. בשורות טובות לכולם, אוהב אתכם מאוד, הרבה הצלחה.